עכשיו שנשמעים קולות מלחמה ויש פחד ואימה מכל מה שקורה בעולם, אנחנו צריכים לדעת, אמנם אנחנו מתפללים, מקווים, שכל ההשתדלות שכל כוחות הביטחון עושים יצליחו, ואף יהודי לא ייפגע, לא מהאזרחי ולא מהחיילים ולא מהלוחמים. אבל עם כל זה אנחנו צריכים לזכור שכוחנו ועוצמתנו והיסודות שלנו זה לא בזה. לא בסתירה לזה, אלא היסוד שלנו זה העבודה, ההתמודדות עכשיו עם נקודת האמונה. עכשיו אנחנו צריכים לדעת שבשעה שאנחנו רואים כל המאורעות שקורים עכשיו בארץ ובעולם, בחזית, בפנים, בחוץ, זה נזכור מצד אחד, כן, צריך לעשות השתדלות, אבל מצד שני אנחנו צריכים לזכור שאסור לנו לשכוח שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. הקדוש ברוך הוא מוסר לנו מסרים, וכל זה בפנימיות ובעומק וביסוד של הכל, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תרימו את העיניים למעלה, תתעוררו בתשובה. הקדוש ברוך הוא מחכה לנו, הוא מצפה עכשיו להתעוררות שלנו. והדבר הראשון, היסוד הראשון של האמונה, וכך גם נשיג בעזרת השם את הביטחון, זה צריך לדעת, אין כוחם של עם ישראל אלא בפינו. דהיינו לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אם זה בתהילים, אם זה בתיקון הכללי, אם זה לדבר איתו ישירות, בליקוטי תפילות, פרק שירה, נשמת כל חי, כל מה שאדם יכול לעשות, העיקר זה להתחזק בדיבור עם הקדוש ברוך הוא. וכל מילה שאנחנו מדברים, כל משפט שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת, מלבד התיקון העצום והנפלא שזה עושה בכלל, בכלל העולמות ששומר על עם ישראל, גם מאיר בתוכנו את הביטחון ואת האמונה שהקדוש ברוך הוא שומר עלינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.